המספר הזה ירד כמעט לאפס. ניר דבורי מביא תמונות נדירות של נחיתות אונס של מטוסי קרב, ומסביר מה השתנה. זוג מטוסי F-16 ממריא לגיחת הפצצה בהר דוב. המטוסים עמוסים בפצצות, מאיצים על המסלול, ותוך שניות הם כבר יהיו באוויר. המשכים. בן הזוג המטוס השני מתקרב למטוס הפגוע, מנסה לזהות את גודל הנזק, הוא זה שינחה את הטייס כיצד להיערך לנחיתת חירום. בכל מקרה הוא מסובב ב-90 מעלות, מבחינתנו כרגע אין לך גלגל שמאל. כשאני מתקרב למטוס, אני פשוט מרגיש שיורד לי כל אדם מהגוף, אני רואה כאן נס על המטוס קרב, יש שני קני נס, זה מה שמחזיק את הגלגלים, ראשיים ואחד מקדימה, ואפשר לראות שהקן נס השמאלי, שעליו אני מצביע כרגע, שבור לחלוטין, פשוט נשבר. אנחנו הולכים להשלכת חימוש, אני מיד גם אקריא אותך בצורה מסודרת. נראה לי שאף הוא תקין. אוקיי, כל הנורים הושלכו, נראה תקין לגמרי. מחליטים להנחית המטוס עם קן נס האחד, תוך כדי זה שהוא נשען על הבידון, על מיכל דלק השמאלי, ולגרור אותו עד הכבל. אם בצד ימין של המסלול או בצד שמאל, מיד יהיה לך סבסוב שמאלה, ותפסים את המטוס על המסלול, זה הכל. הנחיתה זה צילום המטוס שלנו שמלווה, זה צילום מבחוץ, ותכף תראו את המטוס עצמו שמצביע. אפשר לראות שאיך שהוא נוגע בקרקע, החיכוך עם המיכל דלק מיד מדליק אותו. תחזיק את המטוס. אנחנו תמשיך, אתה עוד... חיל האוויר בשנות ה-80 איבד למעלה מ-20 מטוסים בכל שנה, ואיבד למעלה מ-10 טייסים בכל שנה. אנחנו היום מדברים על בין 0 לתאונה בשנה. וכדי להגיע למספרים הנמוכים האלה, השקיע חיל האוויר בפיתוח אמצעי חקירה מתקדמים וצוותי חוקרים מקצועיים. הנה למשל סימולטור המסוקים שהוקם בבסיס פלמחים. בעזרת הסימולטור אנחנו יכולים להביא לפעמים אפילו את אותו טגס לקוקפיט ולבצע בדיוק את אותם תנועות, את אותה משימה שהוא ביצע שבמהלך המשימה קרתה תאונה או אחד האירועים. הסימולטור עוזר לנו להביא את המטוס לנקודות קצה או לנקודות כשל שבו מתפרק אחד החלקים, רוטור זנב, אובדן, תקלות היגוי, תקלות בטייס אוטומטי, ובעצם לראות איך הטייסים מתמודדים עם התקלה. ובעצם גם לראות איך המטוס בעצם מבצע או מטפל בתקלה בעצמו שהטייס עוזר או מפריע במהלך האירוע. כך למשל חקרו כאן תאונה שהראה לאחרונה במהלך אימון מסוקי יסעור בלילה חשוך מעל הים, כשטייס איבד התמצאות. מה שקרה לטייס, הוא נכנס לוורטיגו בזמן טיסת מבנה. נכנס לוורטיגו ובעצם המטוס התחיל פנייה יחסית חריפה שמאלה עם הורדת אף, כמו שאתם רואים עכשיו כאן באופק, ובעצם התחיל להנמיך, צלל, בשיעור הנמכה יחסית גבוה לכיוון הרצפה. כך זה נשמע ברשת הקשר, הנתונים המקוריים הוזנו לסימולטור וסייעו בניתוח פעולות הטייסים באותם רגעים קריטיים. הטייס בשלב מסוים הבין שהוא בוורטיגו, ובעצם מה שהוא עשה הוא מיידית העביר הגעים לטייס השני. הטייס השני לקח את ההגעים ובעצם הלך סביב אוטומטית, נשאר את האף על האופק, הרים כוח לכוח מלא ופשוט נסק. ובזה הוא הציל את המסוק ואת שניהם. בעצם הפרידו ביניהם לבין תאונה שתי שניות. זה הכל. ואת זה גילינו כאן גם במהלך החקירה עצמה. מיד לאחר שקרתה תאונה כמו כאן, מטוס F-16 שהתרסק בגלל תקלת מנוע סמוך למאגר מים בעמק ישראל, מגיעים החוקרים לזירה. אוספים את שברי המטוס, רק כך ניתן לשחזר ולאתר את גורם התקלה. היום הוא נתן את המכה על הסוללה החיצונית,
בחלק העליון, לפני הקודקוד. ביחידת ההחזקה האווירית בתל נוף יורכבו השברים כמו בפאזל. עכשיו מבודדים את החלקים של הערכת החוקרים כשלו. מצליבים אותם עם עדויות, עם הקלטות, עם נתונים אחרים שיש בחיל האוויר ואוספים אותם, ומנסים להם לבנות את התמונה. יכול להיות שבסוף ניקח מכלול אחד או חלק אחד, שממנו נוציא את הבורג, שאותו בסוף נכניס למיקרוסקופ. מה שאנחנו רואים כאן על המסך זה דוגמה למשטח שבר, שבעזרת אפיון שלו בתוך המיקרוסקופ האלקטרוני, אנחנו יודעים להגיד בצורה מדעית ומאוד חותכת, שיש פה כישלון שהתחיל מסדק שהיה קיים בבורג. לפעמים אין זמן לפעול על פי סדר פעולות מחושב, יש שניות בודדות להחליט וצריך לפעול מהבטן. יש מקומות שבהם בטיסה הדבר שאתה צריך לעשות הוא הדבר שהגוף שלך אומר לך לעשות. אם אתה מתנגש חס וחלילה, אם פוגע בך משהו, אם אתה באיזשהו סיכון אמיתי, יש מקומות שפשוט צריכים לקחת, למשוך את הידית ולקפוץ. נחזור לנחיתת החירום. היא הסתיימה בשלום. החקירה העלתה שעייפות החומר גרמה לקריסת כאן הנסה. בשיתוף פעולה עם יצרנית המטוס לוקיד מרטין, הוכנסו שינויים בייצור החלקים שיאפשרו עמידה טובה יותר בעומס. המטרה היא למנוע את התאונה הבאה, ואם לא, אז לפחות המסקנות שהוסקו בחקירות יאפשרו לטייסים לצאת ממקרה החירום הבא בשלום. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה, ואחריה.